הנקודה השנייה שלמדנו היום היא שאנחנו צריכים לשלב טכניקה, פעולות של כפייה על הגוף ויחד עם זה חופש לנשמה, ולא להתבלבל בשני הדברים. לא לייצר מציאות שאני אומר שאני רוצה חופש, שזה אידיאל נעלה, אבל אני לוקח את כל החופש הזה רק למקומות גופניים, ובעצם אני משתמש ברצון לחופש רק כדי לקיים את התאוות שלי. ואני חושב שאני חופשי, ואז אני מתמכר לרצונות הגוף, לתאוות הגוף, ואז אני באמת לא חופשי, כי אני לא יכול להפסיק איתם, אני מתמכר אליהם. כשמאיתנו ביקשו, התורה הדריכה אותנו לבנות משכן ושכנתי בתוכם, זה על ידי לקחת תרומה. לקחת תרומה זה להשתמש ביכולת שלי לקחת, שזה כפייה, ולכפות על הגוף, על האגואיזם, על הרצון לקבל לעצמי, ומתוך זה שאני יכול לכפות על עצמי, לעצור את הטבע האגואיסטי שלי, את הרצון לקבל לעצמי, מתוך זה שאני דוחה אותו, אני יכול להיות יותר קשוב למקום של למצוא את צד התרומה, החופש שבי, הנדיבות שבי. זה מכל אשר ידבנו ליבו. אם ליבו לא נודב את זה, אז זה לא מקום שאני יכול לבנות את המשכן. אבל אני לא יכול לעשות את זה אם אני לא יודע להתגבר על תאוות הגוף.